Smile without a reason why. Love as if you were a child. Smile no matter what they tell you. Don't listen to a word they say, 'cause life is beautiful that way. Tears, a tidal wave of tears. Light that slowly disappears. Wait before you close the curtain. There's still another game to play, and life is beautiful that way. יאירי, מה אתה אומר על הכנרת והמים? מבזבזים מים מהכנרת, אבל אסור לעשות יותר אמבטיה. את יודעת למה? כי 6 ימים לא ירד גשם בישראל. 6 ימים. לא ירד? לא ירד גשם. עכשיו זה ההתחלה שלא ירד גשם. עכשיו זה ההתחלה שבחיים לא ירד גשם. רק 6 ימים לא ירד גשם. ואז מה? אז לא נוכל להתקלח. עד שיתחיל שוב הגשם לזרום. לא, כי זה מעט מים. זה רק לילה אחד. אז צריך לחכות שיהיה 2 ימים אולי, או 3 ימים, או 4 ימים, או 6 ימים, זה מספיק. מתחיל פסח. פסח טיפה פה. הוא רק טיפה. ככה זה טיפה, והוא טיפה פה. אבל אמא אמרה לי שצריך לנקות את כל הבית לפני שיכנס פסח. כי מחר נראה לי שנכנס פסח. עוד שבוע. יש לנו עוד זמן קצת. לא, אבל צריך להתחיל עכשיו, כי אז... אז מה, אתה מנקה? מה למשל? נכון. אתה יכול לעזור לה? כן, אני יכול לעזור לה. איך? אני רציתי לנקות את כל הבית, אבל אחרי זה החלטתי מה אני רוצה להיות יותר, כי את שעושה יותר דברים נחמדים ולא שואקת, ואת יותר חמודה מאמא ואבא. ככה? אבל אמא בכלל לא צועקת עליך. אבל היא בוכה וזה לא נעים לי לשמוע. היא בוכה? שאני שובר משהו. אבל אתה בוכה. כשאתה מנקה אתה לפעמים שובר? לא את הרצפה, אבל אני... מה שברת? אני לא זוכרת ששברת משהו. את הכד של חברת של אמא. באמת? למה? ניסית לנקות אותו? לא. עשיתי כזה, הלכתי אחורה, לא שמתי לב שאני בין 2 הספות, ובום, ואז אבא הניס אותי. אתה יודע למה חוגגים את פסח? זה קרה שם אריות כאלה, שקרה דם, אחרי זה ספרדיות, אחרי זה אריות, בשורת וחושך. כל זה קרה למי? לבני ישראל? במצרים. ואז זרקו את התינוק ליאור, הכינו לו 2 שלוחיות ענקיות, בכרית אחת הייתה זהב, ובכרית השנייה הייתה אש. אש קולית שהיא לא אוכלת את הצלחת. אש קולית? כן, היא לא אוכלת את הצלחת. כן. איזה תינוק זה היה? משה, הוא רצה לגעת בזר שיהיה לו חסרונות, ואלוהים הזיז לו את היד למדורה,
זה שרף לו את היד, ואז הוא עשה ככה, והיה כבד לשון. מה זה אומר? זה אומר שזה מאוד מסוכן. בסוף הוא אומר, כן, רק תפסיקו את הדם הזה. הפסקנו את הדם. עכשיו תשחרר אותנו, לא, תפסיקו את הספרדיות. הפסקנו את הספרדיות, עכשיו תשחרר אותנו. בפרעה אמר? לא, חושך במצרים. ככה, שלא יתקלו בשום דבר, כי אם נתקלים, אז הראש לא ייפגע. אז עשו ככה, ואם הידיים נתקלות במשהו, אז הם זזים. או לפה או לפה. בסוף הם הביאו אותם לישראל, לאילת. זה הכי קרוב למצרים. ובסוף הם הלכו שוב למצרים, וקרה כל מה שקרה. אבל למה אנחנו חוגגים את פורים? אתה יודע? את יודעת למה אנחנו מתחפשים? כי רק פעם בשנה מתקרב פורים. אבל למה מתחפשים בפורים? בגלל שצריכים להתחפש. אז בגלל זה מתקרב חג פורים. כאילו, ככה. בשמיים יש חג פורים, וחג פורים עכשיו מתקרב. תראי, מתקרב לאט לאט. ואז? ואז הוא מגיע לארץ שלנו. כן, ואז? ואז אנחנו מתחפשים והולכים לגן. כשמתחפשים חייבים ללכת לגן. אז למה לא הלכת? קיבלת חום? כן. כן, והלכת לרופא? בשום אופן לא. כי מים בלי סבון עוזרים, ותרופה גם עוזרת. מים בלי סבון הם כמו תרופה. מים בלי סבון? כן, הם כמו תרופה. איפה שמו לך מים בלי סבון? מים בלי סבון. מים בלי סבון. סבתא סוזן הכניסה אותך לאמבטיה של מים? ולא שמה סבון? והחום ירד לך? אבל הוא לא ירד, אבל אמא קנתה משהו. מה? נייר כזה דביקי שיכול להידבק לפנים, ואז היא שמה פה בבטן ובגב, ואז זה כמעט עזר לי. כן? זה עזר לי.